כולם משוגעים מאבדים פרסים לא מאופסים על החיים בלי טסקים עולים יורדים מהפסים עושים פשע ישראלים מהירים ועצבנים היי! ולא צריך כרטיס להיכנס לסרט המציאות עולה על כל דמיון וגם תושכת פוליטיקאים מבטיחים וקיילית אומר אחרי הפרסומות יהיה אחרת סרט! שמאלם זה בית משוגעים כולם! כולם קצונים וגם אני! עוד פצמל, אדמה בוערת והכבאיות הוא רק